וואו, חורף. ג'ון. את מתרגשת? לא, בכלל לא. אני גם לא, אני כזה קול, אני לא מתרגש מכלום. בכלל לא. בכלל לא. טוב, אז יאללה. התלבש לי הגרון. דורשת לתבוע את השמש על חום שמבהיר את כל הפרפרים, על הרים שמפחדים, על אורות מהבהבים. דורשת לתבוע את השמש שמייבשת פה גשמים, כותרת הדדיות, חודרת חיבוקים. דורשת לתבוע את השמש שמגזימה בחמימות טבעית מלאכותית, גוזלת לי כוחות, מסנוורת בנחישות. דורשת לתבוע עם השמש, גזר דין השמש לשקוע. תודה על הפרחים, זה עזר לרגעים, אפשר להיות במשבר. יותר מדי פעמים לתפוס אותי, עכשיו אין לי את עצמי. הדמעות כבר לא נראות כמו עצב אמיתי, מעל לפני השטח הכל נראה רגיל, בטוב ועשייה, חופש מקצועי, מבפנים הכל נשבר, לא בטוח, לא יציב. תודה על הפרחים, זה עזר לרגעים, אי אפשר להיות במשבר. יותר מדי פעמים לתפוס אותי, עכשיו את עצמי. הדמעות כבר לא נראות כמו עצב אמיתי, מעל לפני השטח הכל נראה רגיל, בטוב ועשייה, אושר צבעוני, מבפנים הכל נשבר, לא בטוח, לא יציב. תודה על הפרחים, זה עזר לרגעים, אי אפשר להיות במשבר. להגיד עליו משהו? כן. אוקיי, מה נוסיף? שומעים אותך בכלל? שומעים אותי, שומעים אותי. טוב, אבל השיר אומר את עצמו, לא? השיר הבא אנחנו מדברים עליו? מוקדש לכם, בקיצור. מוקדש לכם, מוקדש לכל תכלס כל מי שכאן. כן. מי ששם אולי לא. לא. הוא סתם מוזר. אני מעכב, אני לא זוכר. בסוף.
היצורים, לאלה שצחקו עליהם שהם עושים דברים תמוהים, ממציאים, חולמים, מדמיינים, חובבים שירה של פעם, חולקים אהבה למתיישנים העתיקים המוזרים. אני כותב למי? אל כל המתנגדים, אל כל החייזרים, לאלה שכינו בהם שהם עושים מה שרוצים, או סתם יושבים ומחכים לסופם של שיעורים. מורדים ומפריעים, ילדים שגדלו ברחוב שיעים. לכל המוזרים, לאלה שכינו בהם שהם עושים דברים תמוהים, ממציאים, כותבים, מדמיינים, עושים כל מה שהם רוצים, רוצים לצאת מהשיעור. מורדים ומפריעים, ילדים שגדלו ברחוב שיעים. אני לכל המוזרים, לכל היצורים, לאלה שצחקו עליהם שהם עושים דברים תמוהים, ממציאים, כותבים, מדמיינים, חובבים שירה של פעם, חולקים אהבה למתיישנים העתיקים המוזרים. תודה רבה. יחי המוזרים! אנחנו אוהבים אותך גם. טוב לי שאין הפסנתר. אוקיי. אוקיי. מי מכיר כאילו את מרפי? אני מכיר את מרפי. מקרוב. אוקיי, גם אני מכירה אותו די מקרוב. והוא עושה הרבה צרות כאילו, נכון? אתם איתנו? אנחנו איתכם? כן, לא, מרפי הזה הוא ממזר אמיתי. וואו. אז כתבתי לו מילים והלחנו אותם, אז זה מוקדש למרפי. מרפי היקר, אשמח לבקש אם תוכל, בבקשה ממך, תהיה קצת פחות חבר. מרפי, אני אוהבת אותך, אבל אולי קצת מרחק יעשה לנו טוב. אסתדר כמה זמן גם בלעדיך, צר לי שזה בא על חשבונך. זה קשר לא בריא, זה מעכב, זה מבלבל, ובעיקר מרגיש כמו צחוק הגורל. זה מעכב, זה מבלבל, ובעיקר מרגיש כמו צחוק הגורל. אוקיי, אנחנו רוצים לקרוא לשני חברים המוכשרים שלנו on stage. דור וייסבורג וטליה גליקסברג. מרפי יחזיר לכם. אבל אנחנו, אוקיי, הכל רגיל. וואו, זה היה מרפי. הוא הגיע קצת באיחור, לא? בדרך כלל מדייק. כן, בדרך כלל הוא מגיע מוקדם יותר. גל מדין כותב בלייב, מרפי היקר.
בואו נספר משהו על השיר רגע, סליחה. אז אנחנו ממצפה רמון, בגדול. כן, מצפה רמון על המפה, זה כוכב אחר, אבל הוא קיים. ואנחנו למדנו, אני וג'ון ביחד, בבית הספר למוזיקה מצפה רמון, אינטרנל קמפוס. גם תאו למד שם, והיא הולכת ללמוד שם עוד רגע. אני לא החזקתי מעמד, אבל ג'ון כאילו חזק מהעניינים. ובשביל האודישנים לבית ספר, אז הייתי צריכה לנגן יצירה קלאסית, ולא עשיתי את זה בערך מגיל 10. אז זה היה מאתגר, והייתי צריכה לקחת אטנט, כי שום דבר אחר לא עזר. ושם התחיל טריפ של 8 שעות, טריפ רע מאוד. ובגדול על זה נכתב השיר, אז שימו לב. מה? יש מצב שאין... שלא שומעים אותך? שיר לסוף ההופעה בעצם. מרפי. וואי, למה לא שמנו אותו בסוף? שימי לב, שימי את הלב בצד, זה מועך, זה דוחף, מכווץ את כל המחשבות. תשבי עכשיו 8 שעות, 8 שעות, תשבי עוד רגע, עוד רגע, 8 שעות, תשבי עוד רגע, זה נגד הטבע, זה מועך, מכווץ את כל המחשבות. המשימה, המשימה, שימי לב המשימה. עוד רגע, עוד רגע, עוברות שעות ואז ברגע כל הוואקום משתחרר, כל הכדורים מתפוררים, סליחה! כל הרגשות מתפרקים לרגע אחד, אחרי שהודחקו לפינה ב8 שעות. 8 שעות? רגע אחד. טוב, וידוי אישי, יאללה, בסדר. לא ידעתי אם אני אגיד את זה או לא, אבל אתם לא תבינו כלום מה אני רוצה מהחיים שלכם, אז אני אספר לכם. לפני שנה הייתי מאושפזת בבית חולים פסיכיאטרי לשבוע. זה אמור... משם עברתי למצפה, אז כאילו... בקיצור, זה שיר שכתבתי מהאשפוז, אז הוא קצת מוזר. הוא קצת מוזר. בוא שיר. יש כאן צו ענק, אסור להסתכל, מעז בהיריון, אותה איש לא אוכל, אמא מתרוצצת, אני בדיכאון, הרפואה אינה יודעת לחזות שום היגיון, כי הנפש היא מבוך, מי מכיר את הפתרון? אשפוז זה overrated, ואבא גם לחוץ, הקפה כאן ביזיון, והטופו בלימון, העין לא נוחתת, לוויתנית נוחרת,
שלווה בהמתנה במחלקת השעיה. המפנה כבר הוא יגיע בליווי האנשים, מרגישה את הצלקות לנצח זה יזכיר לו שקל לשכוח אבל קשה להיזכר. למה בימים יפים יותר הכל פשוט מתחיל להישבר, העין לא נוחתת לוויתנית נוחרת, שלווה בהמתנה במחלקת השעיה. העין לא נוחתת לוויתנית נוחרת, שלווה בהמתנה במחלקת השעיה. אסור להסתכל ועז בהיריון אתה איש לא אוכל, אמא מתרוצצת אני בדיכאון, הרפואה אינה יודעת לחזות שום היגיון, כי הנפש היא מבוך מי מכיר את הפתרון. אוי, טוב, לא יודעת אם יש מה להגיד, זה שיר... רוצה אתה להגיד משהו עליו? אתה לא יודע איזה שיר. אני יודע איזה שיר, זה לא השיר שאני מסתכל עכשיו, אז למטה עליו? כן. אוקיי, זה שיר שחורף הגיע אליי... ג'ון מפדבק קצת. זה אני? אולי זה... כן. חורף הגיע אליי עצובה ובוכייה, זה אני מפדבק, נכון? והיא אמרה, יש לי שיר, אבל אני עצובה. אז אמרתי לה, יופי, בואי נלחין אותו. משהו כזה, נכון? משהו כזה. כן, אבל היית עצובה, יש לציין שהיית עצובה. נכון. בסדר. עכשיו אני בסדר. ליד גבעת הברושים יש צרחות מואזים, טילים רחוקים מתקרבים ואנחנו נפרדים. אתה בן אדם ואני רק חצי, ויחד זה לא שניים, ויחד זה לא שניים. חצי או מינוס זה בחוסר עצמי, חוסר פנימי תהומי. תהומות הגעגוע, צחוק מול העיניים ושיחות על כוכבים, ארוחות עם חברים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים,
ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים. אתה בן אדם ואני רק חצי, וביחד ניסיונות של חיים. חצי או מינוס זה בחוסר עצמי, וביחד ניסיונות של חיים. שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים, שירים, שיעורים, ניסיונות של חיים. אוקיי, אני אגיד משהו בינתיים. נראה לי שאנחנו כל כך מעניינים שאי אפשר לשמוע אותם. שכחתי שזה השיר הבא. כן, נכון. אז אני אתן לכם... אני אעשה, כן, אוקיי. חובות. מכירים את איתי? איזה איתי? איתי של קרן. איזה קרן? קרן פלס? קרן פלס. בטח. מכירים? אוקיי, אז בואו, לכל אחת, בטח בתל אביב או יפו, יש איזה איתי כזה. אז נקרא לו איתמר שם בדוי. מוקדש לך איפה שתהיה. איתמר הוא ילד קצת נרקסיסט ומאוהר, גבוה ומרשים, חזות של מקובל. מצד שני אפשר לומר שיש בו קצת עצבות, בצד ימין שלו בעין יש מעט דמעות. הוא יכבוש את לבבך ויסעיר את עולמך, הוא יחבק וינשק אבל בסוף הוא ירדם. איתמר הוא ילד בתחפושת מבוגר, לא לוקח אחריות, כמעט תמיד הוא נעלם. בלחפש ולנסות קצת חומרים, הוא אוהב את הסכנה כמו ברכבות הרים. איתמר הוא ילד והוא עלול קצת לעוור, כי לטבוע בעיניים שזה אי אפשר לתאר. איתמר ישאל וינסה להתחשב, אבל בבוקר הוא יפוג כמו חלום בערפל, וזה ירגיש קצת כמו חלום רומן של קיץ שחולף, הרפתקה מרעננת, מחול להתעטף. אבל זכרי שאיתמר לא משאיר שום זכר, הוא יפוג כמו שהוא בא, קצת כמו בקסם. הוא יחזור. מתישהו. חבר'ה, תנו לנו מחיאות כפיים, לחורף, הם יציגו מיד את חברי הלהקה.
בהופעת כובע אני עכשיו הולך לעבור דרככם עם הכובע פלוס שוחד צ'ייסרים. קהל. אנחנו מחכים. נערת הצ'ייסרים החיננית. זה שחר, החמוד שלנו, שהיה אחראי על כל הבמה היפה הזאת ועל הסאונד. בזכותו אנחנו חורף וג'וסטן. לא סתם, אבל באמת איזה מלך אתה שארגנת לנו ככה את ההופעה היפה הזאת ונתן לכם מקום להגיע אליו. ולמי שאין כסף אמיתי שנוגעים בו, אז יש פה שני ברקודים, ביט ופייבוקס, סתם אומרים שיהיה. כסף אמיתי שנוגעים בו. כן, בפייבוקס אי אפשר לגעת בכסף. במונופול אפשר, אבל אנחנו לא עובדים עם מונופול. אפשר גם לשלם באהבה. טליה מקבלת גם אהבה. טוב, נראה לי נעשה פשוט את הצ'ייסר ונמשיך לשיר לה. חייכם. תראי מה שתיתי אלכוהול עכשיו חורף לי. זה מצולם. טוב, זה מצחיק. הכל בלייב. זה מצחיק. חבר'ה, מה קורה? אתם בטוב? כולם בסבבה? איזה קהל טוב יש לנו, איזה קהל טוב. כן, גם יש פה כזה אנשים שעוברים עם וולט וזה, זה די מגניב. זה מזכיר לי את הסצנה הזאת. נותן אווירה על הכל. נכון שאתה קוסם ארץ צוץ, שכזה, כשהיא בטורנדו אז היא רואה דברים מופרים דרך החלון, אז ככה זה מול. רק עם וולט. וולט ואנשים מגיעים. שפה על הפעם. טוב, יאללה, פשוט נעשה את הקטע. זרמו. הייתי בת 14 כשנפגשנו לראשונה. היא קסמה לי, קמאתי אליה, בילינו שעות ארוכות. כל מפגש היה מלווה בפרפרים, גילויים חדשים, כל כך בתולי. היום אני כבר יותר מנוסה. פגשתי עוד כמה וכמה, אבל אף אחת לא ממש השתוותה. החלטנו להסתכן, להתמסד. באמת כמו בנישואים, נקשרנו זו בזו. אני בה והיא בי. כואב לומר, אבל קצת התרצנה. חלתה קצת, שקעה בדיכאון, זה השפיע גם עליי כמובן. הפרפרים עפו לתקופה למקומות אחרים, ועם כל ההתמסדות הזאת צצו הרבה צרות גדולות של כסף וסקס והתבגרות שלא נדע. היא הייתה אהבת נעוריי, מה קשורה ההתבגרות הזאת? היום אני חוקרת אותה מחדש. משתדלת לפחות. מחפשת דברים חדשים, מנסה שוב להתאהב בה. בתל אביב. חברים שלנו, בואו. אז שוב אני רוצה... בוא נציג אותם, כן, בוא נציג אותם שוב. אני רוצה שוב. את שני המוכשרים האלה. המוכשרים האלה. תיאו וייסבורד, על ויולה. טליה גליקסברג, על חליל. חורף. אנחנו חורף וג'ון. וג'ון. על חורף וג'ון. זה שיר טוב. זה שיר טוב. כל השאר היו לא. לא, אני ממש אהבתי אותם, זה שיר, אני ממש אוהב את השיר הזה. זה עוד קשה, אבל אני ממש אוהב את השיר. ימים קצרים של אומץ
להעז טיפה לחלום, ושוב הפחד נכנס דרך החלון. עשרות אפשרויות עומדות אל מול עיניי, כעת עליי לבחור שוב את חלומותיי. איבדתי את עצמי מחפשת במגירות הישנות, שם אולי תשובה לחלומות מזוקקים טהורים על הר טיפשות עמים אמיץ. מאסתי בשאלות, גם המדבר כבר לא קורא לי, אין לו דרך, לא כיוון, אין מוצא. ימים קצרים של אומץ להעז טיפה לחלום, ושוב הפחד נכנס דרך החלון. עשרות אפשרויות עומדות אל מול עיניי, כעת עליי לבחור שוב את חלומותיי. מטען חורג במוח, הלב מאבד שוקה, חורגת מכל מנהגיי, בחריגה גם בנוף הבית. לשפץ, לתקן, לשייף ולעמול אל מול הקושי שבעבודה קשה ללא תגמול, או בחירת חלום, או הייעוד הלא נכון. ימים קצרים של אומץ להעז טיפה לחלום, ושוב הפחד נכנס דרך החלון. עשרות אפשרויות עומדות אל מול עיניי, כעת עליי לבחור שוב את חלומותיי. אנחנו הגענו לשיר האחרון. הדרן. אולי. אולי זה השיר. אולי זה השיר האחרון, אולי זה... יש שידוך. אני קצת מהדהד, לא? כן. קצת פידבקס. אני טיפה מהדהד. וואן. אוקיי, אולי. טוב, שיר אחרון. אני ממש מתרגש. אני גם ממש עצוב. אני ממש אוהב לשמוע את הראש שלכם, אז תשתדלו שנראה לי זה הדבר האהוב עליי. זה כזה, אתם באמת בבאסה ועניין. טוב, נעשה את הסקר. כן. תרימו יד אם כמה פעמים שרפתם כמעט את הבית. יש הרבה אצבעות. 5, 10, 9, 1, וואו, תקשיבו. אוקיי, אני מרגיש לא לבד בזה. וואו, אוקיי, אנחנו לא לבד. כולם כמעט שרפו את הבית. אוקיי, כמה פעמים שכחתם את הדודה לוק? נכון? יותר אנשים, אוקיי. הרבה יותר קל לשכוח דודה לוק. אוקיי, סבבה, אוקיי, כאילו לא... אז אנחנו מקדישים את זה גם לכם, כי אתם עפיפונים כמונו, כנראה. כן. כמו שדבר חברת החשמל אוהבת את זה, אבל שאנחנו זה, לא? חברת החשמל אוהבת אנשים עם הפרעות קשב וריכוז. כן, שוכחים את הדוד. ומכבי אש, מה הם אוהבים גם הפרעות קשב וריכוז? שריפות וזה, לא משנה. לא משנה. כמה פעמים כמעט שרפת את הבית, כמה
פעמים שכחת את הדודלוק, כמה פעמים ירדת לסלון ופתאום לא זכרת למה, כמה פעמים הוציאו אותך מהכיתה, כמה פעמים אמרו שאתה ילד רע, כמה מחברות מצוירות ולא כתובות בכלל, כמה פעמים אתה ניסית להקשיב, כמה פעמים הכלים ביקשו את המקלחת, כמה פעמים דווקא אותך בירוקרטיה, כמה משפטים קראת ולא הפנמת, כמה פעמים ביקשת עוד 5 דקות, כמה פעמים כמעט שרפת את הבית, כמה פעמים שכחת את הדודלוק, כמה מחברות מצוירות ולא כתובות בכלל, הן לא כתובות בכלל, כמה פעמים אתה ניסית להקשיב, כמה פעמים הוציאו אותך מהכיתה, כמה פעמים אמרו שאתה ילד רע, כמה מחברות מצוירות ולא טובות בכלל, כמה פעמים אתה ניסית להקשיב. אין חמצן. אני לא בוכה, פשוט אין חמצן זה הבא. עצוב לנו לרדת, אבל סיימנו את המופע. טליה עושים תלאית. כן, בגלל שחשבנו שאין לנו מספיק, לא משנה, בגלל שחשבנו יאללה, נעשה עוד פעם שיר. נעשה עוד פעם שיר. שימי את הלב בצל. אוקיי, אנחנו בינתיים, שטליה שוב מחברת את החליל שלה, נספר לכם שתיאו רוסי. תיאו באמת רוסי, זה לא שקר. זה באמת באמת. והוא יודע עברית, נכון? הוא לא יודע עברית. אבל תיזהרו, כי אולי... הוא יודע. אבל השירים, השמות של השירים נשמעו לו קצת אחרת. אז לכל שיר שיש לנו במופע יש 2 שמות. אז השיר הזה קוראים לו שימי לב במקור, והשם שלו באמת הוא... זה לא שם, זה בתוך השיר. את אומרת שימי לב בצד, ואני כל הזמן שומע שימי לב בצל. וגם יש שם אתה בן אדם, ואני רק חצי או חציל, אני לא בטוח כל הזמן. אני כותבת על ירקות בעצם, פירות. ולשיר צו ענק קוראים יש מצב ענק. אני כל הזמן שומע, יש מצב ענק. זה הסלנג הכי שגור, כן. לא עושה את זה עם הסטיילים של חורף, עוד דם. טוב, פשוט אפשר. שימי לב, שימי את הלב בצל, זה מועך, זה דוחס, מקבץ את כל המחשבות. חכי עכשיו 8 שעות. 8 שעות, תשבי. עוד רגע, עוד רגע. 8 שעות, תשבי. שבי עוד רגע, זה רגל הטבע, זה מועך, זה דוחס את כל
הרגשות מתפרקים לרגע אחד אחרי שהודחקו לפינה ל8 שעות. 8 שעות? ברגע אחד. על הוויולה. על הוויולה. תיאו וייסבורג. על החליט. טליה גליצפלד. על הפסנתר. ג'ון שפי. ואנחנו חורף וג'ון. תעקבו באינסטגרם, יש לנו עמוד ממש מגניב והיה לנו ממש כיף איתכם. מחר יש לנו הופעה נוספת בשפירא, קפה שפירא פה בתל אביב, אז אם בא לכם עוד פעם אתם מוזמנים וזהו, תודה, לילה טוב ולאב יו. מה? את הבלדה לרופאת השיניים? זה להוציא את הבלדה מהארון. עכשיו. לא נורא? טוב, אז יש שיר שכתבתי. לא, אלא אם אנחנו עושים את זה אח והכיתה. זהו, כל הלחץ עלייך, בכוונה, זה כזה, בחזרה אלייך. אני גם רואה את זה. בגללך. הבאת את זה על עצמך, אין לך... אני ילדה, אם אמרת, אז מה? טלי, אז מה? מילים, אני לא יודעת. אני לא ילדה קטנה. אנחנו עושים מלא פידבקים, כי הקהל נותן לנו פידבקים. אם קנית לי, אז מה? אם אז מה? ילדה קטנה. את לא צו ענק. יאללה, ג'ון. ארגון צו ענק. זאת אלה! אלה גמבש, אלה חבר'ה. גמבש. אלה גמבש. אלה גמבש. אלה למדה איתי השנה במצפה רמון בבית ספר למוזיקה ב-Internal Compass. היא למדה איתי ועם חורף ועם תאו. ואלה, ואני נמשיך גם שנה הבאה, אז הפתעות בדרך. והיא מוציאה אלבום! היא מוציאה אלבום. ממש ממש בקרוב. ממש בקרוב. ג'ון, פה גדול. יותר גדול. אוקיי, סבבה, ככה. יהיה לי קשה לשמור על הפה פתוח. כל הזמן שאלת אותי, לא כואב, אבל איך יכולתי לענות שקצת בלב, כמה מתח זה עושה בי. אני אוהב כשאת מטפלת בי, אני לא חושב. תשאירי עוד שירס ותרביני לי נעתי מהקוקום אבל לא מהקפה אומרת שוואיות וניקח את זה לאט אחרייך לא מצליח לראות אף אחת אחרייך לא מצליח לראות אף אחת אחרייך לא מצליח לראות אף אחת אף אחת לא מצליח לראות אף אחת אחרייך לא מצליח לראות אף אחת נכון, יש... עכשיו אני מצחצח גם בבוקר, גם בלילה, לא אחרי כל ארוחה, למרות שאת המלצת נאה, לא שוכח את החוט עם טלי לפני השינה, לא עוד פן התוכנות, אלא גם פן של בינה תשאירי עוד שירס ותרדימי לי את
קפה. קופים אבל לא מהקפה. אומרת שוואיה שוואיה בוא ניקח את זה. אחרייך לא מצליח להיות אף אחד. אחרייך לא מצליח להיות אף אחד. אחרייך לא מצליח להיות אף אחד. שיר בהפתעה. תודה רבה לכם, תודה למלבייה שאירחתם. פה התחלתי חברים, בסניף פלורנטין. יאללה ביי. טוב, נכון. אני מרגיש שבא לי לעצור את הרגע ולא בא לי לרדת מהבמה, אז אני אקח כמה שניות. אולי מחיאות כפיים! ותודה לפרחים, לדודה שלי ולדוד שלי שבטח ביחד עשיתם את זה. תחפשו מיסטיק רוז, יש להם עסק מטורף לפרחים, הם עושים חתונות, בר מצוות, בת מצוות, מה שאתם רוצים. ותודה לפרחים. ותודה לכם שהגעתם.